אנחנו ממשיכים בלימוד של מצוות שבמידה והם לא נעשים כראוי, אז במקום מצווה העבירה היא בידו. המורה הלכה בפני רבו בלי רשותו, או המורה כשהוא שטוי, או המורה דבר שאינו ברור לו כאחותו, במקום מצווה עבירה היא ואנוש יענש עליה. מביא כאן את הגמרא שאומרת, רבים חללים מפילה ועצומים כל הרוגיה, זהו אגס ליבו בהוראה, שהוא ככה מורה בגסות, זאת אומרת לא מברר את הדברים, כן, אגס ליבו בהוראה, מישהו מיראי ההוראה, הרי זה זריז ונזכר. אני רוצה להדביר, מה זה הוראה? הוראה גם הלכה למעשה, וגם עניינים שבאים להתייעץ עם רבנים או עם תלמידי חכמים ודברים כאלה. מה זאת אומרת? אנחנו עוסקים כאן בדברי אלוקים, זה לא איזה מילים באלמה. זאת אומרת, כשאדם עוסק בתורה, הוא צריך לדעת שהוא עוסק בדברי אלוקים חיים. תורה מן השמיים, תורה מאלוקים. אז זה שבא ולמורה הוראה, שואל לך שאלה, אתה לא יכול לענות תשובה שהיא לא מדויקת, שהיא לא מהמקור, שהיא לא אין לה הסמכה, מאיפה זה בא, מי אמר, איזה חכם, מאיפה המקורות. אז זה נקרא אגס ליבו בהוראה. הוא שולף את הדבר הזה בלי שהדברים להם מתבררים עד הסוף. לכן, כששואלים שאלה, אם זה תלמיד חכם או אפילו כל אחד מאיתנו, אז צריך זהירות יתר ולגשת למקור, לראות את המקור שאיפה זה כתוב, ולהראות את זה בדיוק, מכאן זה כתוב, לא שאני בעצמי בשליפה או בדמיון או משהו כזה, נותן תשובה באותה עניין. מזכיר לי את הרב יאיר אוריאל, זכר צדיק לברכה, שהוא לימד כאן למעלה מ-20 שנה, הוא היה תלמיד חכם עצום, באמת, אבל יחד עם זה היה בלמידות טרומיות. אחד הדברים שהפיינו אותו, כשהיו שואלים אותו שאלה בהלכה, או אפילו שאלה בכל עניין, אז הוא לא היה, והוא היה יודע את התשובה. אני לא יכול להגיד אותה בעל פה ככה. תמיד הוא אמר, בוא נראה איפה זה כתוב. היה ניגש לשולחן ערוך, למשנה ברורה, לכל דבר, והיה כאילו, יחד עם השואל, לומד אותו ואומר, הנה, אתה רואה, התשובה לשאלה שלך כתובה כאן, במקום הזה. לא שהוא בא מעצמו, אלא הוא בא, בוא נראה מה המקור לדבר הזה. אני אזכר גם מברב והנזיר, זכר צדיק לברכה, שהיה גם, הייתה לו הבחינה הזאת של ירא בהוראה, כן? יראת הוראה, יראי הוראה זה נקרא. שהוא פעם, באתי אליו, באיזה מתפלל, אני מתפלל שאתה בבית, ודיברנו, לא זוכר מה זה היה, בינו כזה עניין, אז הוא ביקש ממני, תביא לי את הספר, הוא היה לו ספרים עד התקרה. שם למעלה בטור יש שם ספר, אני רוצה להראות לך מה שאמרתי לך, זה כתוב בספר הזה וזה. טוב, טיפסתי על הספסל וזה, ניסיתי אולי הספר הזה, אולי הספר הזה. לא, בסוף הוא אומר, טוב, הוא היה כבר למעלה מ-80, היה כבר זקן מאוד, היה קשה. אז אמרתי, הרב, אתה יודע מה, לא צריך, אני, מה שאתה אומר לך, אני מאמין לך. מה? אתה מאמין לי? כל דבר, נדמה לי שהוא אמר את זה בשם אביו או בשם רבו, הוא היה בעירה של חפץ חיים ברדין, הוא אמר, כל דבר שאתה לומד, לך למקור, לראות, כל דבר, איפה כתוב? מאיפה זה דבר? זה פסוק, או אם זה הלכה, או אם כל דבר, כי הוא אומר לי זה בקפדה כזה. אל תאמין לי. לא להאמין לי, אבל הרב הנזיר היה ענק בתורה. תסתכל במקור איפה כל דבר כתוב.
באמת ראיתי גם בספר שלומדים איך ללמוד גמרא, שכשאתה נתקל בלימוד הגמרא בפסוק, לך לראות מה רש"י אומר על הפסוק הזה. ואז הסוגיה תתבהר לך הרבה יותר, ולא תסתמך רק לעובדה שהפסוק הזה כתוב כאן, לראות את המקור, איפה הפסוק הזה, איפה זה בא. אז זה נקרא יראת הוראה, להיות נאמן למקור, למקור הדברים. צריך מאוד להיזהר בזה.